היום יש לנו סקירה על אחד המותגים הטובים בעולם. אופוס איקס God Whisper 20 שנה. המותג הזה חוגג 20 שנה של איכות, של יוקרה ושל הטבקו מהטובים ביותר שיש לתעשייה להציע. היצירת אומנות הזאת מגיעה אלינו בעצם בפיגורדו. פשוט מדהים. ואני כותב אותו בוויקט, ויקט עמוק וטוב של קוליברי, ובואו נדליק אותו. אז אני רוצה ללמד אתכם על דבר קטן כשאנחנו מדליקים דווקא פיגורדו. בפיגורדו יש לנו חלל קטן להדלקה. אנחנו לא רוצים להדליק אותו יותר מדי, אנחנו מדליקים רק את החלל, אנחנו מתחילים לעשן, ואז היצירת אומנות הזאת נפתחת לנו ונדלקת לבד. אני אראה לכם איך זה קורה. אנחנו מדליקים ממש קצת. פה אפשר קצת לחזק, כי אני רואה שצד אחד פחות נדלק, אז זה בסדר. אתם יכולים לראות כמות עשן פשוט מדהימה שיוצאת מהיצירת אומנות הזאת. אתם יכולים לראות שתוך כדי כל שאיפה זה נפתח ונפתח, ובסופו של דבר זה יגיע להיות כאילו סיגר רגיל ולא כאילו פיגורדו. אבל זה חשוב בהדלקה, אנחנו לא רוצים להגיע לקוטר רגיל, אנחנו רוצים להדליק ממש קצת ולהמשיך לעשן כרגיל. איזה טעמים. פשוט סיגר באמת מהטובים שיצא לי לטעום, בטח בפתיחה שלו. קרליטו פואנטה אמר שהוא יצר את הסיגר הזה, הוא רצה שאבא שלו וסבא שלו הם יהיו גאים בו, וגם הבן שלו שיהיה גאה בו. והוא בעצם יצר את אחד הסיגרים הטובים בעולם. אז היצירת אומנות הזאת, היא מגיעה לנו בחוזק מדיום. והמידה שלו היא מאוד משמעותית, זה עישון ארוך, עישון מאוד מפנק. כמו שאתם רואים, יש פה הרבה עשן, המון טעמים ממלאים את חלל הפה, וזו רק הפתיחה. בדרך כלל הטעמים משתלטים אחרי השליש הראשון, אבל כבר פה אני מרגיש המון טעמים. העישון פה הוא מאוד חלק, מאוד נעים, אין פה משהו שהוא מעקצץ בחלקים בפה. אין פה טעמים לא נעימים של פלפל. באמת סיגר מאוד קרמי, מאוד נעים לעישון, ואני בינתיים מאוד נהנה. כשמעשנים כזה סיגר, אי אפשר שלא להסתכל אחרי כל שאיפה על המדבקה והלייבל המדהים הזה. זה פשוט יצירת אומנות, כי כל מילימטר שאתם רואים על הלייבל, יש בו משמעות ויש בו השקעה ויש בו מחשבה, אז זה באמת יצירת אומנות לכל דבר. תסכימו איתי שזה אחד הלייבלים היפים והמושקעים שקיימים בעולם הסיגרים, בכלל האופוס איקסים, ובאמת שבמוצר הזה זה אפילו יותר יפה מרוב האופוס איקסים שאני ראיתי. סיימתי את השליש הראשון, אני חושב שזה השליש הכי טוב שהיה לי בעולם הזה, בעולם הסיגרים. שליש חלק, נעים, כמעט מלטף. כשאומרים קרמי, עכשיו אני מבין באמת למה מתכוונים, כאילו זאת ההגדרה. באמת שישנתי לפני זה סיגרים קרמיים, אבל זאת ההגדרה של סיגר קרמי, זאת אומרת, מבחינתי זה הסיגר הקרמי בהגדרה המוביל בעולם הסיגרים.
ואנחנו נפרדים מהשליש הראשון, ובאמת הוא נפתח מאוד עדין. אני עכשיו מרגיש טיפה שאנחנו מתקדמים לכיוון הבינוני, שזה כיף, הגיע הזמן. יש לנו פה דרך ארוכה, הסיגר הזה הוא 6.5 על רינג 56, פיגורדו, ואני מאוד מאוד נהנה ממנו. משהו מעניין בנוגע לסיגר הזה וגם בנוגע אליי. אני מאוד אוהב טעמים שוקולדיים, טעמים של פולי קפה, של קקאו, סגנון מסוים של סיגרים, בדרך כלל זה מדורו. יש גם עטיפים אחרים שיודעים לתת את הטעמים שאני אוהב, וגפינה ברזילאי ועוד כמה. אבל פה יש טעמים של אדמה, של אור, אבל הם כל כך עדינים וכל כך נעימים, שאני כל כך נהנה פה. באמת, אני מכל שאיפה פשוט מתמוגג. אני חושב שזה לא קרה לי הרבה זמן, אני פשוט נהנה. אז תנו לי לחזור ליהנות, תכף מגיע כבר לאמצע, ממש עוד כמה שאיפות, והוא פשוט וואו. אז מרוב הנאה, האמת שעברתי קצת את האמצע, והגיע הזמן, זה קצת כואב לי, אבל הגיע הזמן כבר, אני מתקרב ללייבלים והגיע הזמן להוריד אותם. יש לי איזושהי הפרעה בראש, אני לא יכול, כשזה בנוי משתי לייבלים, אני לא יכול להוריד רק אחד, אני חייב להוריד את שניהם. ובאמת שכואב הלב להוריד לייבלים כל כך יפים, אבל אין ברירה. הלייבלים, אני אוסף את הלייבלים. אז בכל מקרה זה לא הולך לפח ולא הולך לשום מקום, אני אוסף אותם, אני ממשיך אותם כיצירות אומנות. אבל אין ספק שתוך כדי העישון להוריד ככה את הלייבלים זה דבר שהוא קצת כואב. אז לסיכום, לקח לי 1.5 שעה, קצת יותר, בשביל, גם לא כל כך סיימתי, יש לי פה עוד קצת, לסיים עם היצירת אומנות המדהימה הזאת, וזה היה פשוט שיקרון חושים, לא פחות ולא יותר. אני מבין למה הם קראו לזה God Whisper, כי כשאתה מעשן את הדבר הזה אתה באמת מרגיש אתה מרגיש חוויה שהיא מעבר לתחביב שאנחנו כולנו מכירים, באמת שזה יוצא דופן. אז אני מאוד נהניתי מהסקירה, אני מקווה שגם אתם. אנחנו ניפגש בסקירות הבאות, יש עוד הרבה דברים מעניינים בדרך. אופו 6, ארטורו פואנטה, God Whispers, פיגורדו, הישר מהרפובליקה הדומיניקנית. וואו.